איך אפשר להיות אוטוריטה בתחום הביוטי, כזאת שכולן מדברות עליה, שזורמות עליה לקוחות מפה לאוזן, והיומן שלה מלא בלקוחות מרוצים? אם יש לך עסק פעיל בתחום הביוטי והיומן שלך לא מלא בלקוחות, ואת לא יודעת לתת את המענה מדויק במקרים קליניים מסוימים, כדאי שתכיר את טכנולוגיות המתקדמות של חברת אימפולס מדיקל. עד היום לא קיבלתי לקליניקה נשים, בחורות, שהמכשור שהיה לי לפני כן, בעצם לא ייתן להן שום מענה ושום פתרון, ופסתי מקום שייתן לי מענה ופתרון בעצם לכל הצרכים של הלקוחות שלי, ומה שהיום צורך השוק. המכשור הטכנולוגי החדשני של חברת אימפולס מדיקל יאפשר לך לתת מענה ופתרון מדויק לכל בעיה. יגרום לכך שתביא ללקוחות שלך תוצאות לא פחות ממושלמות, וימלא את היומן שלך בלקוחות מפה לאוזן. המכשיר בעצם נותן לי מענה ופתרון לכולן. נותן מענה לבחורה שיש לה שיער פלומתי, שיש לה שיער קשה שחור עם שורש עמוק, גם לקירות אור, גם לבהירות, ואני יכולה לתת טיפול ומענה לכל אחת ואחת שתיכנס אליי. היום אני מקבלת הרבה יותר פידבקים מהלקוחות שלי על תוצאות. באמת עובד וגם הרבה יותר נעים, הטיפול הרבה יותר קצר. ואם את חושבת על עלות המכשיר, ואולי חוששת שלא תוכלי לכסות את ההוצאה, אנחנו נותנים 100% מימון עם פריסת תשלומים נוחה. העסקתי עוד עובדת, רק בשביל המכשיר הלייזר שלהם, שתעבוד עליו. היו לי נורא הרבה חששות שאני לא אצליח לעמוד בתשלומים, או שאולי המכשיר שאני ארכוש, הוא יעמוד ולא יהיה לו שימוש, ואני אפסיד כסף. בחצי שנה אחרי שרכשתי את המכשיר שלהם, ואני קצת יותר מהכפלתי את ההכנסה. עם המכשור הטכנולוגי החדשני של חברת אימפולס מדיקל, כולן יעמדו אצלך בתור. עכשיו כל מה שנשאר לך לעשות זה רק להשאיר פרטים. אנחנו כבר ניקח את זה מכאן. בהצלחה!